6, 7 לימין, 8, go 1, 1 2, is the 3, loneliest right, number that you'll ever do. 2, 3, 4, צד שני, 2 can be as bad כן, עם as הרוגע 1. הזה. It's the loneliest number since the number 1. לרוב האנשים יש חלום שהם היו קטנים, להיות אומנים, צעירים, משהו שקשור לביטוי ויצירה. ואיפשהו בדרך אנחנו מאבדים את זה. והגוף הוא דרך טובה מאוד להתחבר חזרה לעצמנו. ואני לוקחת את היד ואני מתחילה לחפש את הסיפור שיש לי עם היד. ותנו לכם רגעים לנשום. אז אנחנו מחפשים עכשיו כל אחד לעצמו קצת את המקום שמתחבר פנימה. איפה אני היום? מה הסיפור שלי? והעיניים עכשיו יהיו בדיאלוג, לפעמים עם היד, ממש תראו אותה. Если говорить про контактную импровизацию, то קונטקט אימפרוביזציה מורכבת משלושה חלקים עיקריים. חלק אחד זה ריקוד, חלק שני יחסים ותקשורת, והשלישי סוג של ספורט. конечно, контактная импровизация, она подразумевает קונטקט אימפרוביזציה זה מגע בין גוף לגוף. זהו משחק בכוח משיכה ואנרגיה קינטית. возникает ощущение נוצרת תחושה של יצירה. אתה יוצר ריקוד, יוצר במלוא מובן המילה. תוך דיאלוג מרתק ובלתי פוסק בין גוף לגוף. הרבה אנשים שמגיעים לכאן הם אנשים שלאו דווקא חלמו להיות רקדנים מקצועיים, אבל כן רואים איך בדרך שלהם ריקוד יכול לעזור להם להבין מי הם, להתחבר חזרה לאיזושהי אנרגיה כזאת שנעלמה מהחיים ביום-יום. יש נישה שלמה בתוך המרכז פה שעוזרת לאנשים ממש להתפתח. זה מדהים אותי כמה כל אצבע שאני אזיז, כל דבר נורא קטן, הוא כאילו פתאום מרגיש לי נורא משמעותי, נורא מרכזי. כשאני רואה אנשים רוקדים, אז זה מבעבע אצלי. הגוף שלי ממש רוצה לרקוד גם. And we're starting to do like morning beers. יש משהו במרכז שהוא בשבילי חשוב, לא פחות מהצד המקצועי, זה שיש כאן אווירה מאוד ביתית. גם אנחנו גרים כאן באמת, וגם יש פה הצעה והזמנה למי שרוצה להרגיש חלק, אז יש פה גם הופעות שקורים פעם בחודש, יש כל מיני פרויקטים שקורים פה, יש הרבה הזמנה של אנשים, בואו ותגדלו בעצמכם, בואו תהיו חלק מהמשפחה.